אני לא יודע אם אתם שמתם לב, חברי הכנסת, אבל יש עיר שהיא לא בשומרון, לא בדרום, לא בבקעה, שבה, אני רוצה לגלות לכם סוד, לא הייתה ולו הפסקת פעילות אחת. בני ברק. זו עיר עיר מקלט. שיותר מאשר כיפת ברזל, חץ, קלע דוד וחיל האוויר שומר עליה, השבת כנראה שומרת עליה. כי בבני ברק תלמידים הגיעו למוסדות. ילדים, חנוך, אתה מסתכל על הילדים שלנו בבית, אבל הם שם עם ילקוטים הולכים. עכשיו, אני שוקל, תדע לך, אני מאוד אוהב את הוד השרון. אני מאוד אוהב את הוד השרון. אבל אני שוקל במלוא הרצינות, נוכח האירוע הזה, לעבור לבני ברק. לא. גם יותר זול, גם בקושי משלמים, גם עכשיו בכספים הקואליציוניים יש סבסוד ל100% מהצהרונים, וגם יש פעילות בזמן שכל המדינה משפטת. תקרא, אפשר להצביע ושיהיה לכולם חג שמח. 4 הסתייגויות.